הדעה הרווחת היא שחומוס לא מקפיאים, אוכלים באותו רגע. הפעם אני הולך להראות לכם מה שיש לי כאן. יש לי פה חומוס, שלמעשה אני כבר יודע את התשובה לשאלה הזאת. וזה חומוס שקניתי בחומוסייה אהובה עליי, ספציפית חומוסייה אהובה עליי זה בדונלדס, ואני לא תמיד נמצא שם באזור, אז כשאני קונה אני לא רוצה חצי קילו, אני רוצה לקנות יותר. אז זה חצי קילו חומוס שאני כבר הקפאתי. ואני אראה לכם עכשיו איך זה נראה, אוקיי? הנה. ואני, אחרי שהקפאתי אותו, אפשרתי אותו יום אחד במקרר, יום למחרת הוא אפשיר כמובן, והוא בסדר גמור. כלומר, אני עכשיו הולך להכין לי צלחת, אני אראה לכם איך זה נראה, אני אתאם מולכם, כדי שתראו שזה באמת עובד, ואפשר להקפיא חומוס. והנה פה החומוס, עם הפפריקה קצת. התערובת הזאת של הלימון והשום שיש במסעדות, פפריקה זה בעיקר בשביל הצבע, קצת שמן זית, נאכל את זה. ואני יכול להגיד לכם שזה סבבה לגמרי. חומוס אפשר להקפיא, זה יוצא טעים, שומר על הטעם שלו, המרקם בסדר גמור, לא נפגע בעיניי. ברור שזה לא טעים כמו באותו רגע שזה היה טרי לגמרי, כמו גם חומוס שמשאירים במקרר, אבל זה עדיין חומוס טעים, ואפשר להקפיא חומוס לדעתי. אז תודה לכם על הצפייה, מישהו התלבט לגבי העניין הזה, ולא עז לעשות את הניסוי, עשיתי אותו בשבילכם. נתראה בווידאו הבא.